ועל זה יש פסוק מפורש. שים במשפטי פודה ושווה בצדוקה. אז כששואלים את מלך המשיח, האם ישראל כל סימן, למה הוא לא מצטט? בזכות אבס ישראל יבוא, בזכות מצוות צדוקה יבוא. מה התשובה לעשות לו כשיפוץ מה ינסך החוצה? מה זה צריך להיות? בשביל מה לחפש דרכים חדשים? היה פעם שרבי אמר למישהו, דוזוס גיין אין דרכים שסוללנו, אל תחפש דרכים חדשים. אני סוללתי איזו דרך, על זה תלך. מדעת נזוכן לא צריכים לחפש, זה מה שהוא אמר פעם לשליח. מדעת נזוכן נאי וגן. לא צריכים לחפש דרכים חדשים. יש דרכים שרביסיינו ונשיאינו סוללו, על זה תלך. נו, אם ככה, שרבי זורק כזה משפט, מדף נצוח נאי וגן, לא צריכים לחפש דרכים חדשים. אז מלך המשיח, היה צריך להגיד לבעל שם טוב על השאלה שלו, האם עשה כל סימן, היה צריך להגיד לו, שכולם יהיו אבס ישראל. שכולם יהיו, ייתנו צדקה, ויש עוד דברים, יש הרבה דברים שכתובים בדברי חז"ל שהם סגולה לזרז את ביאס המשיח. אז מה הוא אומר להם כשיפוץ מה נסך החוצה? נו, אנחנו שרים את הניגון הזה מדי פעם בפעם. אבל לפעמים צריכים להתבונן, לעמוד רגע, נו, מה פשט באמת? יש איזו פשט פה? דרך אגב, האם כשהבעל שם טוב שמע את התשובה הזאת, הוא נהנה מזה? אז בחב"ד לא מביאים את המשך הסיפור. אף פעם שרבי נשמסיין כן מביא. זול גאין ודמויס. הבעל שם טוב לא אהב את התשובה הזאת. למה הבעל שם טוב לא אהב את התשובה הזאת? אני שואל אם עשה כל סימן, ואתה אומר לי, אתה יודע מתי אני בא? כשיפוץ מה נסך החוצה. דהיינו מתי הוא בא? אז אני שואל, 273 שנה קיימנו יפוץ מה נסך החוצה? לא. דהיינו אז מה התשובה הזאת? אני רוצה משיח עכשיו, ואתה אומר לי, כשיפוץ מה נסך החוצה. ועוד הרבי, בוא הרבי, ועוד מוסיף קושי בנושא. חוצו שאין חוצו למטה אימנו. תהיינו לא סתם חוצו, אולי חוצו בדרגות גבוהות. צריכים להפוץ את סמיוניס חוצו שאין חוצו למטה אימנו. שכל יהודי צריך ללמוד חסידות. אז יבוא משיח. אז כתוב שהמשיח זה מלך, בעל שם טוב לא אהב את התשובה הזאת. זול גיין ודמויס. תתחיל לבכות. אוי ווי. אני מדבר על משיח עכשיו, ומלך המשיח אומר לי, כשיפוץ מה נסך החוצה. מתי זה הולך להיות כשיפוץ מה נסך החוצה? מתי נבצע את זה לפועל? האם ביצענו את זה עד היום בפועל? כי אם היינו מבצעים את זה בפועל, היה משיח בא לאחורה. היה באמת ויכוח בין תלמידי הבעל שם טוב מה לעשות עם הדמעות הללו של הבעל שם טוב. כשהבעל שם טוב בכה, למשל ברוך מז'בוש ואברום קליסקה, תנו להפסיק עם עניין של יפוץ מה נסך החוצה. כנראה זה מפריע לבעל שם טוב. הוא לא מקבל את זה. לא לעשות את זה. אמר, מי שקבע שלא צריך להיות ככה, זה היה אדמו"ר הזקן. אדמו"ר הזקן אמר, מה זה פירוש שלא לעשות יפוץ מה נסך החוצה? הרי שמענו שבזה תלוי ביאס המשיח. איי, הבעל שם טוב, ואין זה לא ואין. איי, שהבעל שם טוב בוכה, שיבכה. זה לא מפריע לי כל כך. זה לא מפריע לי. כי אנחנו צריכים להביא את המשיח. וביאס המשיח תלו ביפוץ מה נסך החוצה. אי אפשר לעצור את זה. אם אנחנו נעצור יפוץ מה נסך החוצה, אנחנו נעצור את ביאס המשיח. לכו
לכאורה, בסדר, לפי שנלמד פשט פה, בשביל מה צריך להגיד את התשובה הזאת? שיש תשובות שכתובים בחז"ל, כתובים בישעיהו, שציעים במשפטי פודי בשבוע בצדוקה, לא חסר תשובות על המשיח. בשביל מה להיכנס לכל הנושא שיפוץ מהניסח החוצה, ואז הבעל שם טוב בוכה וזה. נו, מה הפשט? יש מיימר שהרבי נשמעו סיידין כתב שנקרא החולצו, החולצו רנת. מה זה החולצו רנת? דרך אגב, הרבי מאוד העריך את המיימר הזה, הוא חילק את זה. יש הוראה בכפר חב"ד שיתנו שיעורים בזה, כשהיה עניינים שהפך אבא שסרו, הרבי אמר שיהיו שיעורים בכל צורנת. בכל צורנת נכתב בשנת תופש נ"ט, החלק הראשון של המיימר מדבר באריכות גדולה על עניין של שנאת חינם, המקור של שנאת חינם, ומה זה אהבת חינם. אריכות גדולה. מה גרם לרבי רש"ב לכתוב כזה מיימר? ניתן לחשוב שמי יודע מה היה אז שהרבי רש"ב צריך לכתוב מיימר עם כזה אריכות על שנאת חינם. היה התוועדות של חסידים, כך הרבי ריאץ מספר. היה התוועדות של חסידים. וחוסד אחד אמר לחיים, נו, הוא המשיך את הכוס למי שישב על ידו. אז הוא הלך ושפך מה שהיה שם ושטף את הכוס, ואחרי זה הכניס משקה חדש. בחור עשה על פי הלוך, דרך אגב. לא, זה לא היה זמן קורונה, אבל סתם. זה מה שהוא עשה. ורבי לי הרב שב ראה את זה, ועל זה הוא כתב את המים מרחולצו. שחוסד אחד לא יכול לשתות מהכוס של חברי, יש פה איזו שנאת חינם, ועל זה יש כל אריכות המיימר. מי שלא מכיר את הסיפור, ניתן לחשוב שאחרי שהוא למד את המיימר פה, שהיה פה מי יודע איזו שנאת חינם היה בשנת תרנ"ט. עכשיו, כשלומדים את המיימר של תרנ"ט, המיימר לחולצו, זה משהו מעניין. הרבי רש"ב רוצה להסביר לנו מה זה שנאת חינם. מה כל כך לא מובן בשנאת חינם? זה בכלל לא מובן. למה זה לא מובן? מה זה שנאת חינם? למה לשנוא חינם? אצל חסידים יודעים, אפילו שיש טעם לא שונאים. מה זה לשנוא חינם? פעם הרבי אמר, המשפט, גיור שלא יקרא הלוך, לא הולך יחד. למה זה לא הולך יחד, גיור שלא יקרא הלוך? אם זה גיור, זה הלוך. אם זה שלא יקרא הלוך, זה לא גיור. מה זה גיור שלא יקרא הלוך? אין כזה משפט. ופה הרבי רש"ב רוצה להסביר מה זה שנאת חינם. כאילו זה יש איזו היתר, או יש כאיזו מושג שיש שנאה שזה חינם. אם זה חינם, זה לא מסתכל, למה לשנוא אותו בכלל? מה ההיגיון בזה? לשנוא יהודי חינם. יש בזה היגיון? דרך אגב, בשונים הראשונים, ציליתי שיחה מהרבה, הרבה אומר דובר נפלא. מה הרבה אומר? הרבה גם כן מתייחס לנקודה הזאת של שנאת חינם. מה זה שנאת חינם? אומר הרבה, יש רק שנאת חינם. מה פירוש יש רק שנאת חינם? הרי יכול להיות שמישהו גנב ממנו משהו, איזו סיבה שאני שונא אותו. מישהו קילל אותי, יש סיבה. מי שהכאיב אותי, יש סיבה. אין סיבה לשנאה? אומר הרבי, אין שום סיבה לשנאה חוץ מחינם. מה הפשט? ההברקה של הרבי.
אומר הרבי, איפה השגוח הפרוטי של האדם? יהודי שמאמין בשגוח הפרוטי, אז יודע שהקודש ברוך הוא מנהיג את העולם. ואם הקודש ברוך הוא מנהיג את העולם, זה לא הוא. הוא חייב אותך, זה לא הוא. זה הקודש ברוך הוא. הוא קילל אותך, זה לא הוא. איך נאמר על צל דוד המלך? שקיללו אותו, שימי בן גדי, השם אמר לו לקלל. על זה נאמר בדמור זקן בלטניה, מהפשט, השם אמר לו לקלל. איפה כתוב שהקודש ברוך הוא אמר לשימי בן גדי לקלל את דוד? אבל זה עצמו שקילל אותו, סימן זה בשכוח הפרוטס. אז אם יהודי מאמין בקודש ברוך הוא, אז הוא זורק את כל הקודש ברוך הוא. אז למה אתה שונא אותו? אין שום סיבה לשנוא אותו. אז כל שנאה זה חינם. אין שנאה בטעם. אצל הרב. שמעתם כזה דבר? אין שנאה בטעם. אין שום סיבה לשנוא יהודי אפילו שהוא קילל אותך, הרביץ אותך. הוא גנב ממך, הוא גרר ממך נזק. אין שום סיבה לשנוא אותו. תשנא את הקודש באורך, מול נצלות. תשנא את היהודי הזה, מה אתה רוצה ממנו? מסכן, הוא לא אשם, הוא לא אשם בדבר. שלוחו של הקודש ברוך הוא. אין לו שום אשמה. הוא שלוחו של הקודש ברוך הוא. אומר הרבי, אז אם אתה כן שונא אותו, הרי אין שום טעם לשנוא אותו, כי הטעם הזה זה בוטל ומבוטל ליהודי שמאמין בבורא עולם. אז אם אתה שונא אותו זה חינם. כי הקודש ברוך הוא מנהיג את העולם. שמעתי סיפור מעניין שהיה אחד שעוד מעט אנחנו צריכים לחזור לחולצו שלו. היה יהודי אחד שדיבר נגד הרבי רייץ. מאוד, לא, מאוד קשה, מאוד לא יפה. דיבר נגד הרבי רייץ. לא ידעו איך לטפל בו. פעם היה שהרבי היה בעמדה הזאת, שהוא מדבר נגד הרבי רייץ, הוא אומר, אה, ברוך השם, יש פה יהודי אחד, הרבי, שנמצא פה, הוא כבר יכול לטפל בו. ולא צריך להסביר מה זה ההתגשרות של הרבי לרבי רייץ. מי שרק פגע ברבי רייץ, או מי שעשה משהו אצל הרבי, זה היה קודש הקדושים. את הקובץ של הרבי רייץ, היה אצלו דבר, דבר, דבר חשוב, אנחנו, יש לנו אבונה בזה. בקיצר, הוא דיבר נגד הרבי רייץ כרגיל, והרבי יושב שם, וחיכו לרבי, שרבי יגיב. והרבי לא מגיב. הרבי לא מגיב. הרבי נשיא דורנו קורא לרבי רייץ עד סוף יומו. הרבי נשיא דורנו. רבי דשוור נשיא דורנו. רבי לא הגיב, שאלו אותו. הוא לא היה רבי אז, הוא היה רמש. לא שאלו אותו. שאלו אותו, זה אומר, אני אגיד לך למה לא הגבתי. הקדוש ברוך הוא יורד לעולם כל מיני סוגי נשמות. יש נשמות שהם תפקידים להביא אור לעולם. יש נשמות שתפקידם לצוק. זה כל כך נבח. קיבלו שליחות לצוק. תן לו לצוק. זה השליחות שלו. הוא צריך לצוק. אתה רואה לפעמים בית הכנסת. יש אנשים שמדברים חיובי, יש אנשים שתפקידם לדבר שלילי. תן להם לדבר שלי. זה התפקיד, זה המטרה שלהם. ככה הקדוש ברוך הוא רצה. אני לא הולך לשנות עכשיו מה זה ברישיס. ככה רבי הגיב. זה שמעתי. אם הסיפור נכון, לא יודע, אבל... תן.
בואו נגיע עכשיו, מה הרבי רשב מסביר, בואו, זה תשובה של הרבי. הרבי זורק את הכל על הקודש ברוך הוא עכשיו, ואם יהודי זורק את הכל על הקודש ברוך הוא, וממילא היחס שלו לחבר היא יחס אחר לגמרי. הוא לא ישנה אותו. לא משנה מה שהוא עשה לו. ואם הוא שונא אותו, לכן זה המושג שהרבי אומר, מה נקרא שנאת חינם. כי אצל הרבי אין שנאה אחרת חוץ משנאת חינם. עכשיו בואו נראה איך הרבי רשב מסביר. במיימר החולצו. הרבי רשב אומר שיש לפעמים שמציאות של יהודי מפריע. מה נקרא מציאות של יהודי מפריע? שמנו לב, הרבי רשב לא נותן את המשל הזאת, שמנו לב לפעמים שנכנס יהודי לבית הכנסת, הוא לא גר בכפר חב"ד. הוא נכנס פה, אף אחד לא מכיר אותו, הוא לא מכיר אף אחד בבית כנסת, אף אחד לא מכיר אותו, גם הגבאי לא מכיר אותו. והגבאי, היות שפנים חדשות, הוא נותן לו איזו עלי השישי, לא יודע מי זה. הוא מכניס אותו, תשב במזרח, והקהל, כולם עצבנים עכשיו. מה קרה? הוא פגע במישהו, הבן אדם הזה? הוא מכיר מישהו פה? הוא לא מהמקום הזה בכלל, לא מקומי בכלל. אבל, שדו הפריש שמציאס. יש עכשיו מציאות חדשה. וכשיש מציאות חדשה, זה מפריע למציאות שלי. שמעתם מזה? כי זה מושג ש... עוד מציאס. מפריע למציאות שלי. שיש מציאות חדשה. נו, אומר הרבי רשב, בעצם מה גורם שנאה פה? מה השנאה לאותו יהודי שנכנס בית הכנסת? השנאה היא על המציאות שלו. נו, זה סיבה? איזה סיבה? לשנוא אותו בגלל המציאות שלו? אין שום סיבה, מה אתה רוצה ממנו? המציאות שלו, מה אתה רוצה? אין שום סיבה לשנוא אותו על המציאות שלו. אם אתה שונא אותו, זה נקרא שנאת חינם. נו, עכשיו בוא נראה, דרך כלל שלומדים, מיימור חסידס, גם אצל הרבי, על מנת לפתור בעיות, צריכים לדעת לנתח את הבעיה, ואז אנחנו יכולים לפתור את הבעיה. על מנת להגיע לאהבת חינם, צריכים לדעת באמת מה זה שנאת חינם. לא בחינם אנחנו מדברים על זה. כי ברגע שאתה רוצה לפתור מחלה, לרפות אותו, אתה צריך לדעת את המחלה, לעומק ולרוחב, ואחרי זה אתה יכול לגשת לטפל במחלה. אם אתה לא יודע את המחלה, אז אתה לא יכול לרפות אותו, כי אתה לא יודע את המחלה. חס ושלום, יש רופאים שלא נכנסים למחלה של בן אדם, נותנים תרופות שזה לא לעניין, גורם לו נזק לחמונו לצלון. כי לא בדקו את המחלה על מנת לתת את התרופה הנכונה. גם כן בעבודת השם, בעניינים נפשיים, אנחנו צריכים לבדוק את לדעת את המחלה. לפי זה אנחנו יכולים להגיע לתרופה. זה המחלה אנחנו יודעים. מה זה המחלה? המציאות של יהודים. תרופה וכזאת מחלה. התרופה לזאת מחלה זה ביטל במציאס. ברגע שיהיה ביטל במציאס, שהמציאות שלך יתפתל לגמרי, אז לא יפריע מציאות נוספת. עכשיו, מה פשט ביטל במציאס? בחסידס מדברים הרבה על ביטל במציאס. ביטל היש, ביטל במציאס. זה יותר קל להמחיש את זה על הזולת, להמחיש את זה על עצמנו.
לפעמים בהתוועדות חסידיות, להמחיש ביטל במציז על הזולק. מה זה ביטל במציז? הרי זה הפך הטבע האדם. פעם שאלו את הקוצקר, יש שאלה, הוא שאל שאלה. כתוב, ואהבת לרעך כמו אחד. צריכים לאהוב יהודי אחר כמו שאת אוהב את עצמך. איפה כתוב בתורה שאדם צריך לאהוב את עצמו? אני כתוב, ואהבת לרעך כמוך. לא כתוב, כי בן אדם אוהב את עצמו. זה אומר, על זה לא צריך פסוק. כולנו אוהבים את עצמנו. התורה לא צריך לכתוב את זה שתאהב את עצמך. אין אדם בעולם שלא אוהב את עצמו. כולנו אוהבים את עצמנו. על מה התורה צריך לציין? ואהבת לרעך כמוך. תאהב את השני כמו שאת עצמך. נו, אם כולנו אוהבים את עצמנו, אז פתאום בא חסידס ואומר, תשמע, ביטל במציאות. תבטל את המציאות שלך. איך עושים את זה? איך עושים ביטל במציאות? הרי אנחנו רוצים להגיע לרפות את המחלה. פה יש מציאות נוספת שמפריע לי, זה המחלה, בסדר. התרופה הזאת זה ביטל במציאות, זה לעצמך. איך עושים ביטל במציאס? זה הפך טבע האדם. אף אחד לא רוצה לצוק על עצמו כפן גורניס, אני קומניק, אני ביטל במציאס. אולי בחוד השאלה, המסנקדים היו נכנסים לעשות ביטל במציאס. מה זה ביטל במציאס? יש דרך איך לעשות ביטל במציאס. הדרך היא ללמוד חסידס. כשאדם לומד חסידס, זה ביטל במציאות. המציאות שלו לא קיימת. מה כן קיים? הקדוש ברוך הוא קיים. ברגע שהוא לומד חסידס, והמציאות שלו לא קיימת, הוא מדבר פה על עניינים של הליכוז, ברגע שהמציאות שלו לא קיימת, אז אפשר כבר לטפל ולהגיע למצב של אב חינם. זה מציאות נוספת. אבא שלי, אני שמעתי את זה גם כמרב גרינגלר, סיפר שהיה בחורים שהגיעים מפולניה ולטפוצק, לא היו מבטים חבדיים. רובם ככולם, כמעט היו מבטים לא חבד. כל הפולש שאתם מכירים או שאתם לא מכירים, הם לא מגזר חבדי. הם הגיעו לטפוצק, והתקרבו לחב"ד. והרבה מהם, היה להם הרבה מסירות נפש להגיע לחב"ד. כי בכל מקום היה ברוך שם הרבה, בפולניה לא היה כמו ברוסיה. היה הרבה ישיבות וחסידיות גם כן. היה בחור אחד, אני לא זוכר איזה בחור סיפר את זה, שהוא אמר לאבא שלו שהוא רוצה ללכת לחב"ד. אבא שלו אמר, מה חסר לך אצלי? הוא היה חסיד, לא מסנגד. הוא חסיד אחר, מה חסר אצלי? לא רוצה. עיקר הוא הלך, עלה פה בחמוסי. אף פעם חסידים אומרים, לא קיימו, מצווה כיבוד אב ואם. כך הרבי פעם אמר, נדמה לי, מה זה אדמו"ר הזקן? לא קיימנו מיסוס כיבוד אב ואם, ולכן באמת יש חסידים בעולם. אם היו מקיימים מיסוס כיבוד אב ואם, בכיחוס, בקיצר, אז הוא הלך. וכך הוא היה בתמקדמים עם שנה, עד שאמרו, תשמע, צריכים גם כן ללכת הביתה מפסח, אחרי זה שחררו אותם. לא, בסדר. הוא הבין שהוא הולך לקבל עכשיו קבלת פנים, אז הוא נכנס הביתה, ומיד אבא שלו ראה אותו, ברוך השם, נו, עזבת אותנו, בסדר. מה למדת בתמחי תמימים? שלא היה לך אצלי. או אצלך, פה, מה התווסף? אני אגיד לך, הבדל עצום. עד שהגעתי לתמחי תמימים, הייתי חושב על...